צהריים טובים, אני נמצא בקיוטו, יפן, בארשיאמה, מקדש שנקרא ריו אנג'י, יש פה גן מאוד מפורסם, וזה חורשת הבמבוקים האינסופית המפורסמת. זה זום בצורה מושלמת, ממש רואים עד אין סוף, בגלל שהם גזמו את זה בצורה כל כך טובה. יפן, מהמם. אפשר לשמוע גם סופת דבקים מעליי, יש איזה טייפון בסביבה. מקווה שנעבור אותו בשלום.